עורך דין אילן סופר, שלום לך. שלום, ערב טוב. פרקליטו של ניר חפץ. תכף נידרש לדברים שאמרת כאן בסוף התמונות שראינו. אבל עוד קודם, הוא הוכן לקראת המשפט, נכון? עכשיו לקראת השבוע הזה לידי הפרקליטות? כן, הוא הוכן במשך זמן לא קצר. כמה? בעיקר ניתנה לו הזדמנות לקרוא את ההודעות שלו, שזה כשלעצמו ספר אב קרס. מה, לרענן את הזיכרון? לרענן את הזיכרון. של מה שאמר? נכון, ומעבר לזה... במשטרה. סדרה של שיחות עם הפרקליטים, וזו ההכנה שלו. האם יש פער בין מה שאמר אז בחקירה במשטרה, אחרי שהפסיק לשתוק, לבין מה שאומר עכשיו? למיטב ידיעתי לא. מטבע הדברים, כשמדובר במסכת עובדתית כל כך רחבה ומורכבת, אז יש בוודאי ניואנסים ודברים מסוג זה. הדרך לגשר על זה היא שהפרקליטות בדרך כלל מוסרת לסניגורים את עיקרי רענון הזיכרון של העד, וכך נעשה גם במקרה אבל הזה. אבל לא משהו שהוא מתכחש לו? דברים שאמר אז, שהעידו על מידת השליטה שהוא ייחס לנתניהו, או דברים שהוא התבקש לעשות בשמו, כך על פי טענתו, אל מול אלוביץ', ועכשיו פתאום אמר, רגע, זה לא היה ככה, לא נשלחתי, לא התבקשתי? ממש לא, ממש לא. בליבת עדותו הוא עקבי וקונסיסטנטי, ועומד בצורה מלאה מאחרי העדות שלו במשטרה. שבבסיסה אומרת מה? תראה, אני לא רוצה להיכנס לגופה של העדות, מה גם שמדובר פה במסכת מאוד מאוד רחבה. אני אשאל ככה, מה מידת השליטה שהוא מייחס לנתניהו בוואלה, בעקבות דברים שהתבקש לעשות? אני לא אכנס לגופה של העדות שלו, כי אני, כל פרפרזה שאני אעשה לעדות, עלולה לחטות לעדות ולייצר עוד גרסה, ואני בטח לא רוצה לייצר גרסאות נוספות. יכול להיות שיש פערים בין איך שאני מבין את הדברים לאיך שניר תפס את הדברים. שני דברים מיוחסים לניר חפץ. אחד זה התיווך לשוחד בין נתניהו לאלוביץ' על פניו, על פי כתב האישום. ודבר נוסף, אותה פגישה בדצמבר 2016, שבה הוא ואלוביץ' על פניו תאמו להיפטר מהטלפונים הסלולריים שלהם, על מנת שלא יראו את חילופי המסרונים ביניהם, נכון? בשני הדברים הוא מודה? ניר חפץ עומד בצורה נחרצת אחרי עדותו. זאת אומרת, הוא לא חוזר בו ולא סוטה מדבר שנאמר במסגרת עדותו. זה לא יהיה מופרך להניח שהסנגורים של מר נתניהו יטענו מה שטען חפץ עצמו בעקבות החקירה שעבר, שהחקירה הייתה מאוד קשה, שבמשך שעות ארוכות, אולי ימים, לא ניתן. נתן לו מספיק אוכל, מזון, שמנעו ממנו שינה, שהוא נעקץ על ידי פשפשים, שעשו לו תרגילי חקירה מכוערים, אותה אישה שכיום היא זוגתו, וכתרגיל חקירה הוכנסה לשם, האיומים בפירוק התא המשפחתי שלו, וכל אלה הם טוענים, הביא אותו בסופו של דבר להפוך להיות עד מדינה, ולהביא איזושהי גרסה שקרית ולא נכונה. האם אלמלא אותם לחצים בחקירה, הוא היה הופך היום להיות עד מדינה, ואומר את מה שהוא אומר. אז אני אפריד בין שלושה חלקים של השאלה שלך. קודם כל, לגבי אופן ביצוע החקירה, במידה רבה ניר שותף לתיאור שאת מתארת, נעשתה לו חקירה מאוד אגרסיבית, ננקטו באמצעים חריגים, יוצאי דופן. לא חוקיים? גם אני כסנגור שמלווה את... אמצעים לא חוקיים? אני חושב שבחלקם הם לא חוקיים, כן. אני חושב שב... מה לא היה חוקי בחקירה? לפי אמות המידה שלנו, אני חושב שחלק מהאמצעים שננקטו כלפיו היו על גבול החוקיות, אולי אפילו חצו אותם. כל מיני אמירות שלא צריך להגיד לעד... תן דוגמה אחת על מנת לסבר את האוזן. למשל, שטיפול עליך פצצה, המשפחה שלך יקרה לכך או אחרת, או כל מיני אמירות מהסוג הזה. אני חושב שבמסגרת חקירה, במיוחד של גופי חקירה יוקרתיים כמו להב, אני חושב שצריכים להישמר איזשהם גבולות שלא צריך לחצות אותם, ואני חושב שבמקרה הזה הם נחצו. עד כמה אמצעי החקירה האלה השפיעו או לא השפיעו על החלטתו להפך להיות עד מדינה, אני לא זה שיכול לשפוט את זה. זאת אומרת, ההחלטה שלו להיות עד מדינה נובעת משורה ארוכה של מה? שיקולים. למה הוא החליט להיות עד מדינה? הוא מסביר את זה, שהוא הבין שכנראה בידי המשטרה יש ראיות של עדים אחרים שכבר שיצאו. שיש להם עד מדינה נוסף בשם שלמה פילבר, ולכן לא זה מעמיד אותו בסכנה. שיודעים על הפגישה שלו עם אלוביץ' ולכן נכון, הוא בסכנה. זו דוגמה אחת. הוצגו לו עדודות של אלוביץ' בזמן שהוא נחקר, שמתאר את הפגישה המפורסמת
המפורסמת הזאת, פגישת השיבוש שאותה גם את הזכרת, והוא הבין שזאת אומרת שיש עדים שגם מסבכים אותו וגם מפלילים אותו, וכנראה שהמרוץ לעד המדינה הבא הוא קרוב. זה שיקול אחד. היו שיקולים אחרים שהוא שקל את העובדה עד כמה הוא צריך להמשיך ולשכב על הגדר או לשמור על זכות השתיקה כדי להגן על מעשים. ככה הוא חש שהוא נשכב על הגדר עבור מר נתניהו? כן, אני מזכיר לך, גאולה, במשך התקופה של ה-15 יום שהוא היה נתון במעצר, שזו תקופה מאוד מאוד חריגה בהתחשב באופי העבירות, הוא שמר על זכות השתיקה. עכשיו, הוא שמר על זכות השתיקה לא בגלל שהוא סבר שהוא ביצע איזשהם פעולות או מעשים חמורים במיוחד, אלא... הוא לא חושב ככה? לא, הוא גם היום, וגם אני בדיאגנוזה שלי כסנגור, לא חושב שניר בשום שלב בכל המסכת הארוכה הזאת ביצע איזשהן פעולות שהן חמורות במדרג הפלילי. הוא ביצע שיבוש, הוא ביצע אולי פעולות אחרות שהן בלתי חוקיות, אולי הוא סייע לביצוע עבירת שוחד, אבל הוא לא היה מוקד העבירות האלה. זאת אומרת, הוא היה לוויין של המעשים האלה. אבל הוא הבין שאולי הוא מסייע לביצוע עבירת שוחד? אני חושב, אתה אומר שכן. אני חושב שבשלב מסוים במהלך העדויות, אם אנחנו שוב... אל מול וואלה. אם שוב אנחנו חוזרים לפגישת השיבוש, אני חושב שבשלב הזה נפל לו הסימון שמה שנעשה כאן הוא כנראה חורג מגבול החוק. אבל כל אלה, אתה אומר, הספיקו לו כדי שיהפוך לעד מדינה, הוא לא רוצה לשבת בכלא, הוא החליט שהוא יהפוך לעד מדינה, ולא הלחצים שהופעלו עליו בחקירה? אז שוב אני אומר, אני לא יודע לנתח... כי זה מה שיתנו סנגוריו. אני מתאר לעצמי שהסנגורים יתנו כל מיני טענות, הוא נשאל על הדברים האלה גם בצורה מאוד מאוד ברורה בהודעות שלו, והוא מסר גרסה לגבי העניין הזה. אני לא יכול להגיד לך שאני מבטל לחלוטין את האפשרות שאמצעי החקירה שננקטו נגדו השפיעו על החלטו להיות עד מדינה, כן או לא, אבל אני אומר בוודאות, באופן מוסמך ביותר, שזה בוודאי לא היה השיקול המרכזי. אבל התחלתי ואמרתי שיש שלושה חלקים בשאלה שלך, ואנחנו מגיעים לחלק השלישי והחשוב באמת. כן. השאלה היא, האם ההחלטה להפך להיות עד מדינה גרמה לכך שהוא ימסור עדות שקרית או עדות כוזבת? וכאן אני אומר, בצורה המוסמכת ביותר, והוא אמר את זה לאורך כל הדרך, הוא אמנם הפך להיות עד מדינה, אבל הוא בשום שלב לא נדרש למסור עדות שתסייע או תרצה צד זה או אחר. הוא נדרש למסור את העובדות כמו שהוא מכיר אותן וכמו שהוא יודע אותן. כשנתניהו, אז ראש הממשלה, טען בחקירה באנגלית, he is a liar, אתה אומר לא, הוא אומר את האמת. ניר בוודאי, בוודאי לא מסכים לקביעה הזאת, ואני לא רוצה לתת ציונים. עכשיו, ראש הממשלה לשעבר, בנימין נתניהו, אז כשניר היה יועץ התקשורת שלו, עכשיו ראש האופוזיציה, אמור לשבת במשפט. על פי עיתון הארץ, אמירה שיוחסה לסנגוריו, שאחר כך הכחישו אותה, שהם רוצים שהוא יישב שם כדי שניר ירגיש מפוחד, כדי שהוא יפחד לדבר, סוג של יראת כבוד שהם יחסים לניר, או הערכה של ניר את נתניהו. יש מצב שהוא ילחץ מזה, שזה יפחיד אותו עד כדי שיבוש העדות שלו? נתניהו כנאשם זכאי להיות עד, להיות נוכח בדיונים. אני חושב שבמקרה הזה אולי אפילו יש חובה מסוימת שהוא ינכח בדיון, בשים לב לאופי העדות של ניר חפץ, ואני אומר בצורה... האם ניר חפץ מפחד? ניר חפץ... מנוכחות של נתניהו באולם. ניר חפץ לא מפחד מבנימין נתניהו, והעדות שלו תשתנה כהוא זה, בין אם הוא ישתתף בדיונים, ובין אם לא ישתתף בדיונים. אז וכרגע נתנו לנו להבין שהוא מתכוון להיות בדיונים. האם יש אפשרות כזו שהוא ישאל על ידי הסנגורים, אותם יחסים אינטימיים שגם הוא נשאל עליהם בחקירה, זה עלול לשבש אותו במתן העדות? אני שוב אומר, אחרי שכל הדברים האלה כבר צפו ועלו, ניר חפץ מסר עדות. העדות שלו היא אמת לאמיתה, כמו שהוא רואה את הדברים, מאלף ועד תף, היא לא הושפעה תוכנה, שוב, זה הדבר שחשוב לי להדגיש. התוכן של העדות שלו לא הושפע מכל ההיסטוריה של אופן גביית העדות שלו. הוא מתכנן לתבוע את המדינה אחרי מתן העדות שלו, על מה שהוא מייחס למדינה בטיפול בחקירה שלו? כן, הוא חושב שבמהלך ימי המעצר שלו ננקטו כלפיו אמצעים שהם בלתי חוקיים, והוא שומר על זכותו לתבוע את המדינה. הוא הודיע את זה גם לפרקליטות, גם לאחרונה. בזמן ההכנה? בהחלט. הוא אמר לו שהוא מתכוון לתבוע אותם? כן, הדבר הזה צף, אני ככה מעריך שהוא צף, כי... משטרה ופרקליטות?
הטענות שלו הן מכוונות למיטב ידיעתי למשטרה, אני לא יודע, יכול להיות שהוא לפני הגשת כתב אישום, הוא ישקול את הדברים בצורה שונה, אבל אני חושב שמי שעמד איתו בחזית ונקט כלפיו את האמצעים שננקטו, זה חוקרי המשטרה. חוקרי להב. אז עוד שאלה אחת, ראינו אותך אומר אז באחד מהדיונים בבית המשפט, שאתה חושב שחייב בסכנה. האם גם עכשיו אתה חושב שחייב בסכנה? ניר חפץ במשך 4 השנים האחרונות עבר מסכת לחצים שאני לא חושב שיש לה אח ורע בשום משפטים אחרים שאנחנו מכירים, גם בטוקבקים, גם באמירות ישירות, חל מראש הממשלה, קלי בשרים וכולי, דבר שיוצר איזושהי סביבה ואווירה מאוד מאוד קשה נגדו, והוא סובל מהדבר הזה במשך תקופה מאוד מאוד ארוכה. היו תקופות שהוא היה גם תחת שמירה 24 שעות משקפת לו סכנה מידי מי, מפני מי? כלומר, אתה אומר, אני עדיין חושב ככה. האם משקפת לו סכנה? אני לא יודע לנתח, אני לא מומחה לדבר, אני לא יודע לנתח... אבל אתה חושב שמשקפת לו סכנה עדיין? אני חושב שבאווירה הציבורית שקיימת, באווירה הציבורית שהייתה, אני מזכיר לך את הנאום של אוחנה על בימת הכנסת, כדוגמה, כמשל, אני חושב שבאווירה הציבורית הזאת, בהחלט זה לא יהיה בלתי מתקבל על הדעת, שמישהו שירצה מאוד למצוא חן בעיני נתניהו, יעשה מעשה שהוא יהיה אירוורסיבילי. אתה מייחס את האחריות לנתניהו? אני חושב שמי שאחראי לאווירה הציבורית בקשר לניהול המשפט זה, ושוב, פה זו דעתי האישית, גם כלפי תובעי המדינה וגם כלפי הפרקליטים וגם כלפי עדים, אני חושב שזה בהחלט מתחיל מנתניהו. והאם כרגע, אנחנו כמובן נבקש תגובה על כך, אבל האם כרגע הוא ים באופן ישיר בדרך כל שאתה מדבר על הסתה ברשתות ודברים שנאמרו בזמנו על ידי שר המשפטים לשעבר אמיר אוחנה, האם הוא ים כרגע באופן ישיר? אני לא יודע לקמת את זה לאיומים קונקרטיים. משהו שקרה השבוע? היה גם אירוע השבוע, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה. מה קרה השבוע? גאולה, אני מעדיף שלא להיכנס לזה. אני גם לא יודע להגיד בצורה מוסמכת אם זה קשור או לא קשור, ולכן אני לא רוצה להיכנס לפרטים. מישהו שהגיע אליו? גאולה, אני מעדיף לא להיכנס לזה. אבל רק תאמר לי, האם זה איום דרך הטלפון, סימוס? לא, היה איזשהו אירוע שבו הוא חש בסכנה, הוא גם כמובן דיווח על זה. מישהו שתקף אותו, או איים עליו ישירות. אבל גאולה, אני שוב אומר, וחשוב לי להדגיש את זה, כי אני לא רוצה להגיד דברים לא מוסמכים. אני לא יודע להגיד בוודאות שהדברים האלה קשורים, ולכן אני לא רוצה לייחס אירוע קונקרטי למישהו ולעשות לו עוול. הוא התלונן במשטרה? הוא התלונן במשטרה. ואיך הגיבו במשטרה לתלונה שלו? המשטרה מתייחסת לזה ברצינות מלאה. וזה עדיין נבדק? למיטב ידיעתי, כן. עורך דין אילן סופר, אני מאוד מודה לך, תודה רבה לך שבאת אליי. תודה רבה.